רבה הראשי של העיר מגדל העמק, הרב יצחק דוד גרוסמן, שלום וברכה. שלום וברכה. תודה על הכנסת האורחים. ואני רוצה לשאול את הרב על האמונה, כי יש הרבה מה לשאול בתקופה הזו. אנחנו שומעים הרבה דרשנים, מרצים, שמדברים לציבור ואומרים, הגיעה שעת הגאולה. תראה, חז"ל אומרים לנו, אתן לך דוגמה, התלמיד של הארי הקדוש, רב חיים ויטל, כותב שהגלות החמישית יהיה גלות ישמעאל. ערבים. והוא אומר, למה ישמעאל? תראה, מעניין, שדווקא במילה ישמעאל יש כאן כוונה אחרת, ישמעאל. זאת אומרת, תהיה כל כך הרבה צעקות, כל כך הרבה כאבים, כל כך הרבה רצח ופשע, שיצטרכו, ידעו רק יש אלוקים אחד. ואז הוא מתאר שם מילים, הוא אומר שישמעאל זה פרא אדם, ככה השם קורא לו. יש מושג שאדם הוא פרא. זאת אומרת, יש אדם, אבל הוא פרא. כאן המהות שלהם זה פרא. הוא כותב שהם יעשו דברים נוראים, אכזרים. מה שקרה, אתה רואה את זה לפני מאות שנה, רב חיים ויטל. הוא אומר לך שזה סוף הגלות. כרגע הזמן, זה אחרי שמיטה. חודש, אני מאמין שבחודש ניסן, השנה, יהיה ניסים ונפלאות. וואו, הרב, יש לי צמרמורת. ככה אני מאמין. שעכשיו נעבור תקופה, חצי שנה קשה, ולקראת ניסן יהיה נראה ניסים ונפלאות. אבל צריך להאמין. שמעתי מהרבי מללוב, זכותו יגן עלינו, דבר נפלא. הוא אומר שאמונה זה המשכה. שאתה ממשיך במשהו, אתה מאמין במשהו, אתה ממשיך את הדבר. יש סיפור על הבעל שם טוב, שהייתה אישה עקרה. הוא לא רצה לברך אותה. בסוף הוא בירך אותה וילדה. אז הוא התפלא איך זה עבד. היא סיפרה שמיד אחרי שהוא בירך אותה, היא קנתה עגלה, מיטת תינוק, סדרה, אמר אבל שם טוב, עד באמונה שלך הבאת את זה. מה הנקודה כאן? שאמונה היא המשכה. תפקיד שלנו כרגע להאמין שבורא העולם יוציא אותנו מהגלות, שסבלנו מספיק, וזה הזמן לגאולה. מה שיותר נאמין ויותר נבקש, יותר נזכה לראות את זה. מה הרב עושה בשביל לקבל את בואו של מלך המשיחים? אני כבר חודשים, תבדוק את זה, מדבר, מביא מדרש, תשמע מדרש. המדרש אומר שבזמן דוד המלך היה תורה, היה מצוות, היו מעשים טובים, בגלל שהיה מחלוקת, נפלו קורבנות. בזמן אחאב, שלא היה מחלוקת, היו חטאים גדולים, ולא היה מחלוקת, לא נפלו קורבנות. זאת אומרת, בורא העולם רוצה לראות את הילדים שלו מאוחדים. תראה איך השם גרם במכה הזאת שאין כבר חרדי ואין חילוני. כולם ביחד. כולם ביחד וכולם מחפשים איך לעזור. בוא ניקח את זה שזה יהיה לנצח, לא רק מזמן מלחמה, לא מזמן צרה. עכשיו שאנחנו רואים את האחדות הזאת, נכניס נגיד בורא עולם, מבטיחים לך שבעזרת השם תעזור לנו שיהיה ניסים. הרב אמר שאנחנו ניכנס לתקופה ארוכה של לפחות חצי שנה עד ניסן, ובעזרת השם בניסן נזכה לבשורות טובות. אז לפי התחזית שהרב הביא כאן, חיזבאללה הולך להיכנס לתמונה ובגדול. אני לא יודע מה יהיה בחיזבאללה, אני לא יודע, אני יודע רק שאני מתפלל שהשם יעזור לנו עכשיו ניסים ונפלאות. כתוב בניסן נגאלו, צריכים לחכות כל יום. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שישמע מהם כל זה חג לו בכל יום שיבוא. אני לא קובע מה, אבל ההרגשה שלי, יש לי הרגשה, הלוואי שזה יתקיים, שאנחנו מתקרבים לגאולה, ובורא העולם רוצה רק שנצעק אבא, סליחה, אבא נתאחד, אבא נשמע בקולך, אבא נעשה את הכל, שתהיה שמח איתנו, והגיע הזמן להביא את הגאולה. גם השם רוצה להביא את הגאולה. פעם שמעתי מאבא שלי דבר עצום. כתוב, אין משיח בא אלא בהיסח הדעת. מה זה בהיסח הדעת? יש מצב שישכחו ממשיח בכלל? אתה מבין את השאלה? אז הוא פירש את זה. משיח יש לו היסח הדעת, לא אנחנו. כי כבר מגיע הזמן שמשיח צריך לבוא, אומרים לו, משיח צדקנו, צריכים ללכת. הוא מתחיל ללכת, רוצה לבוא, בום, איזה תקלה. מישהו עשה ככה, חוזר.
עובר עוד זמן, המשיח צריכים לבוא עוד פעם. הוא אומר, הוא כבר התייאש. הרב, לפני שנסיים, אנחנו בכל ערב עושים תוכנית בערוץ 2000.